בעזרת השם נתחיל ללמוד את פרשת השבוע, פרשת יתרו. הפרשה מתחילה בפסוק, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים. יתרו, תחילת הפרשה מספרת שיתרו שמע את כל מה שהקדוש ברוך הוא, את כל הניסים שעשה הקדוש ברוך הוא למשה ולעם ישראל, ומה הוא עשה? ויקח יתרו חותן משה את ציפורה, הוא בא להתגייר. יתרו בא למדבר להתגייר. רש"י מביא מדרש חז"ל, שחז"ל שואלים מה שמע יתרו שעורר אותו לבוא ולהתגייר. אומר רש"י, שני דברים יתרו שמע, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. גם קריאת ים סוף וגם מלחמת עמלק היה זמן קצר לפני שיתרו בא להתגייר. יתרו שמע את הניסים המופלאים האלה, עזב את ארצו, עזב את כל המציאות שלו, כל מולדתו, ובא להתגייר, להצטרף לעם ישראל. יש כאן שאלה שהמפרשים שואלים. בערך 40 שנה לפני זה, משה הגיע למדיין. וכתוב שבשעה שמשה הגיע למדיין, הפסוק זה בפרשת שמות, אומר הפסוק שהרועים במדיין גירשו את בנות יתרו מלשאוב מים לצון. ומשה רבנו עזר להם. וכך בעצם משה רבנו הכיר את יתרו והוא הכניס אותו לביתו. וגם בהמשך הזמן גם נתן לו את ביתו ציפורה לאישה, אשתו של משה רבנו. שם רש"י כותב מדוע הרועים גירשו את בנות יתרו מלשאוב את המים. אומר רש"י, מכיוון שיתרו כפר בעבודה זרה והתחיל להאמין בקדוש ברוך הוא, במדיין זה כמובן כפירה למהלך כזה, ונזכור שיתרו היה, חז"ל אומרים, גדול עובדי עבודה זרה. זאת אומרת, באותו הדור שהיה מאוד מאוד מפותח עניין העבודה זרה, יתרו היה הגדול שבעובדי עבודה זרה. וצריך לדעת שעבודה זרה, יש בזה הרבה מאוד חוכמה, בבחינת חכמים הם על הערה. והעבדתי חכמים מאדום, מכלל שיש חכמים באדום. יש חוכמה שהיום היא לא ידועה ולא מצויה, ברוך השם, שזה נקרא חוכמת העבודה זרה. זה לא דבר פשוט עניין העבודה זרה. יש בזה הרבה מאוד חוכמה, חוכמה של כפירה, חוכמה של רוע, אבל יש בזה חוכמה. ויתרו היה גדול החכמים. יתרו הכיר בשקר של העבודה זרה, כפר בעבודה זרה, והתחיל להאמין בקדוש ברוך הוא. זה כבר מסופר בפרשת שמו, בפרשת שמות, כאשר משה הגיע למדיין. מדברי חז"ל, זה בערך 40 שנה לפני יציאת מצרים. משה רבנו הגיע. נזכור שמשה רבנו הוציא את עם ישראל, הוא היה בן 80, משה, ו-40 שנה, בערך 40 שנה לפני זה, משה הגיע ליתרו ולמדיין. יש פה שאלה, בפרשה שלנו, אחרי יציאת מצרים, אחרי קריאת ים סוף, אחרי מלחמת עמלק, כתוב, וישמע יתרו את כל אשר עשה השם למשה ולישראל, קריאת ים סוף, מה שמע? קריאת ים סוף, מלחמת עמלק, ובא להתגייר. הרי לכאורה כבר לפני 40 שנה הוא כבר כפר בעבודה זרה, והאמין בקדוש ברוך הוא. מה התחדש ליתרו עכשיו, שהוא שמע מקריאת ים סוף ומלחמת עמלק, מה התחדש אצל יתרו שעכשיו הוא בא להתגייר? הרי הוא מאמין בקדוש ברוך הוא כבר 40 שנה. אז מה קרה כל ה-40 שנה שהוא לא בא להתגייר? הוא לא בא להצטרף לעם ישראל, ועכשיו הוא בא להצטרף לעם ישראל. זה שאלה שהמפרשים שואלים, למעשה, מה קרה עכשיו שהתחדש אצל יתרו. אומר רבי נתן דבר נפלא מאוד. אומר רבי נתן שבאמת כבר לפני 40 שנה יתרו הכיר את האמת שיש בורא לעולם, והוא ברא את העולם ומולך על העולם, הוא כפר בכל העבודה זרה, אבל מה לא ידע יתרו? הוא לא ידע את החשיבות של עם ישראל. מה שהתחדש ליתרו בזמן יציאת מצרים זה שעם ישראל זה העם שעליו נאמר אשר בחר בנו מכל העמים. זה העם הנבחר והעם שעתיד אז, עתיד אז, לקבל את התורה ולגלות את התורה ולהאיר את התורה לכל העולם. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ההתחדשות שהיה ליתרו בזמן יציאת מצרים זה היה החשיבות של עם ישראל. אומר הזה רבי נתן יסוד מאוד גדול. בבית המקדש היה הדרגות מספר מקומות, כאשר כל מקום יותר מקודש מחברו. יש משנה
במסכת כלים שמתארת את הקדושות, את מדרגות הקדושה של בית המקדש. היה עזרת ישראל יותר מקודש, עזרת הכהנים. לפנים מעזרת הכהנים היה מקום שנקרא ההיכל או הקודש. שם היה המנורה, שולחן לחם הפנים ומזבח הזהב. ולפנים מזה היה קודש הקודשים. בליקוטי הלכות רבי נתן מסביר מה זה אומר הקודש, מה זה אומר קודש הקודשים. ואומר רבי נתן שהקודש, המקום שנקרא ההיכל, זה מדרגה, זה נקרא מדרגת גילוי ספירת החוכמה, שמגלה לעולם ומגלה לאדם את מלכות השם. זאת אומרת שלהשיג את המדרגה הרוחנית של נקראת ההיכל או הקודש, זה לדעת ולהאמין ולהבין ומלכותו בכל משלה, ואין עוד מלבדו, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ומולך על העולם, ויש השגחה כללית ויש השגחה פרטית על כל יהודי ויהודי, ועל כל פרט ופרט בבריאה יש השגחה פרטית. כל זה השגת הקודש. אומר רבי נתן, אם זה השגת הקודש, הרי יש מדרגה יותר גבוהה מזה, שנקראת קודש הקודשים. מדרגה יותר פנימית ורוחנית וגבוהה מהשגת הקודש. אז אם השגת הקודש אומרת, פירושה של להשיג שהקדוש ברוך הוא ומלכותו בכל משלה, ייקח, מה יש יותר להשיג מההשגה הזאת? איזה השגה יש יותר גבוהה מההשגה להשיג שהכל הקדוש ברוך הוא עושה? אומר חידוש, רבי נתן אומר חידוש נפלא מאוד. אומר רבי נתן, השגת קודש הקודשים זה להכיר את החשיבות של ישראל. זה ההשגה הכי פנימית בבריאה, להשיג את החשיבות של עם ישראל. המשמעות הדבר, שנכון שהקדוש ברוך הוא ודאי הוא היחידי, אחד יחיד ומיוחד, שעשה, עושה ויעשה את הכל, הוא מהווה את כל הבריאה, הוא ברא את הבריאה, הוא משגיח על הבריאה, הוא מולך על הבריאה, אבל על פי מה הוא משפיע את כל השפע, את כל האור הרוחני, את כל השפע האלוקי, על פי מה הוא משפיע? על פי המעשים שלנו. זאת אומרת, כביכול אנחנו קובעים איך יהיה סדר ההנהגה. אומר רבי נתן, וזה ההשגה הפנימית ביותר, וזה השיג יתרו, זה השיג יתרו בשעה שהוא בא להתגייר. הוא השיג את המדרגה של החשיבות של עם ישראל, שלמעשה כל ענייני הבריאה, הכל זה בידי עם ישראל. כמו כל דבר שיש בכלל, יש גם בפרט. שלמה המלך אומר בקהלת, ואת העולם נתן בליבם. מה המשמעות של הפסוק, את העולם ניתן בליבם? שלמה המלך אומר, הוא מגלה לנו יסוד מאוד גדול. כל מה שאנחנו רואים בעולם, כל מאורעות העולם והבריאה, הכל נמצא בתוך הלב של האדם היהודי. ולא רק שזה נמצא בתוך הלב של האדם היהודי, אלא הלב שלנו הוא הקובע בעצם את הנהגת כל העולם. פירוש הדבר, שכשהלב, אנחנו מכוונים, משתדלים לכוון את הלב שלנו לטוב, אז זה משנה את כל הנהגת העולם. וחלילה, הפוך. ואת זה השיג יתרו, את השגת קודש הקודשים, השיג יתרו שהוא שמע מעניין של יציאת מצרים. נלמד לפה יסוד מאוד גדול בפרטות, בפרטיות של כל אחד מאיתנו, שלמעשה כל יהודי יכול להשפיע על כל מהלך הבריאה. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים את החשיבות של כל מעשה שלנו, של כל רצון טוב שלנו, של כל דיבור ותפילה שיש, שאנחנו פונים לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מתארים עד איכן הדברים מגיעים. אחד הדברים שאדם יכול מאוד מאוד להתאכזב, שהוא מגיע אחרי 120 שנה למעלה, שהוא רואה מה הוא היה יכול לפעול והוא לא פעל. על כל פנים נזכור ונדע שלמעשה, מה שיתרו גילה, מה שרבי נתן מחדש לגבי העניין שנקרא קודש הקודשים, זה את החשיבות של עם ישראל, שכל פעולה שלנו, כל תפילה, תיקון הכללי, התבודדות, אנחנו לומדים תורה, עושים מצווה, נותנים צדקה, ועושים מעשי חסד, כל דבר ודבר שיהודי עושה, משפיע על כל הבריאה, כי עם ישראל נמצא בקודש הקודשים של הבריאה, הוא בעצם כביכול קובע לקדוש ברוך הוא, איך להנהיג את הבריאה. וזה, איך זה נעשה? זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו, עם ישראל, אין בכלל ואין בפרט כל אחד מאיתנו, הוא נתן לנו את, בעצם את הכוח ואת הבחינה להנהיג את כל העולם. בפרשה שלנו מסופר על המאורע הגדול ביותר שהיה בבריאה, מתן תורה. הקדוש ברוך הוא התגלה לעם ישראל ונתן את התורה לעם ישראל. בזמן שהתרחש, בהתקיים, מתן תורה,
שבגמרא יש שתי דעות מה התאריך המדויק. יש חכמים אומרים ו' בסיוון, רבי יוסי אומר ז' בסיוון. התורה מספרת לנו שבעצם בזמן מתן תורה, הקדוש ברוך הוא לא נתן את כל התורה לעם ישראל, אלא הקדוש ברוך הוא אמר את עשרת הדיברות לעם ישראל. אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תישא שם השם לשווא, וכולי. כל עשרת הדיברות, הקדוש ברוך הוא אמר את זה לכל עם ישראל. לאחר מתן תורה, משה רבנו עלה ל-40 יום ו-40 לילה לשמיים, ולמד את התורה מפי הקדוש ברוך הוא, ואז הוא הוריד את התורה לעם ישראל. אומרים חז"ל ש... בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר את שתי הדיברות הראשונות, אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, פרחה נשמתם של עם ישראל. עם ישראל, לחוות דיבור של הקדוש ברוך הוא זה לא דבר כל כך פשוט. עם ישראל לא עמד בגודל המאורה, גודל הגילוי של התגלות הקדוש ברוך הוא לכלל עם ישראל, ופרחה נשמתם של כל עם ישראל, פרחה נשמתם. הקדוש ברוך הוא לא חפץ כמובן בחלילה במותנו, והוא ציווה למלאכים להחזיר את הנשמות לגופים, והמשיך תל תחייה שעם ישראל חזר לתחייה. זאת אומרת שבזמן מתן תורה בעצם כל עם ישראל מת וכל עם ישראל קם לתחייה. זה, כך אומרים, כך מגלים לנו חז"ל. הנועם אלימלך, שכידוע היה אחד מגדולי תלמידי הממשיכי דרכו של הבעל שם טוב, רבי אלימלך מליז'נס, כותב בספרו, אומר, הוא שואל שאלה, הנועם אלימלך שואל, מדוע בעצם פרחה נשמתם של עם ישראל בשעה שהם שמעו את הדיבור של הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, יסוד מאוד גדול. אומר שהדיבור של הקדוש ברוך הוא בעצם פתחים לעם ישראל שהיה פה למרגלות הר סיני, ראו מראות אלוקיים, חוו חוויה רוחנית כל כך עצומה וכל כך גבוהה, עד שמרוב התענוג שהרגישו הנשמות בהתגלות הזאת, פשוט הנשמות פרחה נשמתם מרוב אושר ושמחה להידבק באור הרוחני העצום הזה, והנשמות לא הסכימו להיות בגופים. אנחנו כאן, קצת קשה לנו להבין את זה, כי אנחנו לא חווים את החוויה הזאת. אבל בשמיים, בגן עדן, יש תענוגים ויש מציאות רוחנית שהיא כל כך שונה מהמציאות שלנו, שהתענוג של החוויה הרוחנית הזאת הוא כל כך עצום. ועם ישראל למרגלות הר סיני בשעה שהקדוש ברוך הוא התגלה, הרגישו את החוויה הזאת. אומר הנועם אלימלך, הנשמות לא הסכימו להישאר בגופים, כל הנשמות פרחו. אומר הנועם אלימלך, אם הנשמות לא הסכימו להיות בגופים, למה הם חזרו לגופים? אז אפשר לתרץ, זה לא התירוץ של הנועם אלימלך, היינו יכולים לתרץ בפשטות, שהקדוש ברוך הוא עשה כפייה דתית, החזיר את הנשמות לגופים וחזרו לחיים. אומר הנועם אלימלך שזה לא זה הפירוש האמיתי. אומר דבר נפלא מאוד ויסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא באמת לא כופה, זה יש בחירה חופשית. הקדוש ברוך הוא גילה לנשמות את גודל המעלה של עבודתם בעולם הזה. איזה רוחניות גבוהה האדם יכול להשיג אם הוא בתוך מציאות של גוף, בתוך מציאות של ללמוד את התורה ולקיים את המצוות ולהשתדל לתקן את המידות ואת התאוות, ולהשתדל כמובן כדרך שהצדיקים מלמדים אותנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אומר הנועם אלימלך, הקדוש ברוך הוא הראה לעם ישראל, הראה לנשמות, אמר להם, אתם יכולים להישאר למעלה, אבל תדעו, בואו אני אראה לכם מה אתם מפסידים. שעל ידי הירידה של הנשמה למטה, הרווח הרוחני הנצחי שכל יהודי ויהודי שיורד לעולם הזה, מה שהוא מרוויח מזה, זה אין סוף זמן בעולם העליון אי אפשר להרוויח על ידי מה שאדם מרוויח בשעה שהוא נמצא בעולם הזה. ואז כשהנשמות ראו והבינו והשיגו פעם ראשונה את גודל המעלה של התורה והמצוות ועבודת השם בעולם הזה, התרצו הנשמות לחזור לגופים, וזה סוד תל התחייה שהקדוש ברוך הוא המשיך על הנשמות במתן תורה. עד כאן זה דברי הנועם אלימלך. למדנו מדברי הנועם אלימלך יסוד מאוד מאוד עמוק שמובא הרבה מאוד בספרים הקדושים. כל מעשה טוב שאדם עושה בעולם הזה, כל מצווה
שאדם עושה. אדם לומד חומש, גמרא, לומד הלכות, אדם מתפלל, שחרית, מנחה, מניח תפילין, ציצית. בעולם שלנו אנחנו לא מרגישים את הרווח הגדול מזה. באמת, ברוך השם, אנחנו משתדלים, כל אחד במקומו ולפי יכולתו משתדלים. אבל אנחנו לא מרגישים שאנחנו עושים משהו מאוד מאוד גדול. אומר הנועם אלימלך, בעולם הזה זה עולם של הסתרה. זה שורש המילה עולם, העלמה. בעולם הזה יש העלמה מאוד גדולה. לכן אנחנו לא יודעים מה אנחנו באמת פועלים בשעה שאנחנו מקיימים מצווה אחת. מה שאדם פועל בשעה שהוא מקיים מצווה, יש לנו הסתרה. אנחנו נקראים שאנחנו מתחת לרקיע, מים תחתונים. זה עולם של העלמה. אבל אם היינו יכולים לראות, אם היינו מראים לכל אחד מאיתנו, שנייה אחת, מה אנחנו פועלים במצווה, כל החיים היינו רוקדים ורצים רק לקיים מצוות וללמוד תורה ולעשות רצון הקדוש ברוך הוא. כל הניסיון של העולם זה הנקודה של העלמה. לכן עולם, שזה לשון העלמה, זה בעצם גורם לבחירה. יש פירוש של אור החיים הקדוש בחומש במדבר פרשת קורח. ושם אומר אור החיים הקדוש על הפסוק שמשה רבנו מתפלל לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, אל אלוקי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף. משה רבנו פנה לקדוש ברוך הוא. אור החיים הקדוש שואל שאלה, אומר, מדוע משה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא בלשון כזאת, אריכות לשון לכאורה, אל אלוקי הרוחות לכל בשר, למה הוא לא אומר לו הקדוש ברוך הוא, אלוקים, למה הוא לא פונה לו בפשטות, בצורה ישירה? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, למה תקצף על כל העדה? אומר אור החיים הקדוש, יסוד מאוד מאוד גדול. אומר, מדוע משה רבנו פנה בלשון הארוכה הזאת, אל אלוקי הרוחות לכל בשר? אומר אור החיים הקדוש, וידע משה רבנו את דרגות החפץ שיש לבורא. הכוונה שלקדוש ברוך הוא יש דרגות ברצון, באהבה ובשמחה שלו. ואור החיים הקדוש מתחיל למנות את זה מלמטה למעלה. אומר, הדבר שמאוד משמח את הקדוש ברוך הוא, השיר והשבח העולה מפי המלאכים. המלאכים, יש שירת המלאכים, יש שירות ותשבוכות שהמלאכים משבחים את הקדוש ברוך הוא, וזה עושה שמחה אצל הקדוש ברוך הוא. אומר אור החיים הקדוש, למעלה מזה השיר והשבח העולה מנשמות הצדיקים בגן עדן. פירוש הדבר שיותר עליון וחשוב אצל הקדוש ברוך הוא, זה אותם צדיקים שזכו להיכנס לגן עדן, ויש בגן עדן תפילות ולומדים תורה ומשבחים את הקדוש ברוך הוא. זה עליון אצל הבורא למעלה משירות התשבחות של המלאכים. מדוע? מכיוון שהצדיקים ונשמות ישראל עברו את העולם הזה, לכן הקדוש ברוך הוא שמח בשירות התשבחות שלהם יותר משירת המלאכים. אבל, אומר אור החיים הקדוש, ויש דבר עליון מזה. ומהו הדבר יותר גבוה אפילו מהשיר והשבח של הצדיקים בגן עדן? הוא אומר, תפילה של אדם יהודי בעולם הזה. זה יותר, הלשון של אור החיים הקדוש, אומר בלשון הזאת, הוא אומר, ומחמת שבעולם הזה, הגוף והבשר מונע מהאדם להכיר את הקדוש ברוך הוא. הוא מונע מהאדם לאהוב את הקדוש ברוך הוא. ואנחנו מתעצמים לאהוב אותו ולהתפלל אליו ולשבח אותו למרות כל המניעות האלה. על כן, ככה לשון של אור החיים הקדוש, על כן זה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. היסוד הזה שאור החיים הקדוש אומר, זה יסוד נורא מאוד. יהודי, בשעה, רבע שעה לפני השקיעה, כל היום היה תרוד, פרנסה, התמודד עם זה, בית, כל אחד, כל המירוץ של החיים של כל אחד ואחד מאיתנו. רבע שעה לפני השקיעה, פתאום אדם רואה, רגע, עוד מעט השקיעה. הוא מחפש איזה מניין להתפלל מנחה. כולנו יודעים כמה אנחנו מכוונים בתפילה הזאת, כמה יכול להיות לנו התעוררות הלב בתפילה הזאת. מדוע? מכיוון שכל היינו, כל כך היינו טרודים ולחוצים ועמוסים, וכל אחד מה שעבר עליו במשך היום, כמה כבר אפשר לכוון בתפילה הזאת? כמה אדם כבר יכול לכוון בתפילה הזאת? אומר אור החיים הקדוש, העמידה של האדם היהודי בתפילת מנחה הזאת, עם כל הבלבולים וכל מה שעובר עליו, ואולי שלוש פעמים בתוך התפילה הוא זוכר בכלל שהוא בתוך תפילה, אומר, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. מדוע?
מדוע זה כל כך חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, וזה נחשק אצלו התפילה הזאת. זה אומר אור החיים הקדוש, מכיוון שהאדם היהודי, הקדוש ברוך הוא יודע ממה הוא בא. הקדוש ברוך הוא בעצמו העביר אותו את כל היום הזה, את כל התלאות האלה ואת כל הלחצים והעומסים וכל השיגון מה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו. הקדוש ברוך הוא יודע את זה, והוא רואה שאכפת לאדם היהודי רבע השעה לפני שקיעת החמה לרוץ לאיזה בית כנסת או לתפוס איזה מניין ולהידבר איתו. עצם הרצון הזה, עצם ההשתדלות, ההליכה, מכיוון שזה לא שאנחנו לא רוצים לכוון ולהרגיש את אור השם בתוך הלב שלנו בשעת התפילה, זה בא בגלל גודל הלחצים והעומס שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו. אומר אור החיים הקדוש, זה עצמו שהקדוש ברוך הוא רואה את הרצון של האדם היהודי ואת ההשתדלות שלו, ורק ללכת למניין לפעמים זה מסירות נפש גדולה, ולעמוד בתוך התפילה זה מסירות נפש גדולה. על כן זה מעלה את עבודת האדם היהודי למעלה מכל המדרגות, כל העולמות, ונחשק ואהוב ורצוי אצל הבורא למעלה מן הכל. זה מה שהקדוש ברוך הוא גילה לנשמות ישראל בשעה שהם בחו מהגוף. הוא אמר להם, אתם יכולים להיות מלאכים, אתם יכולים להיות בגן עדן, אתם יכולים להרגיש אין סוף תענוגים, אבל אתם לא יכולים לפעול למעלה מה שאתם יכולים לפעול למטה. על כל פנים נלמד מזה שכמו שאמרנו קודם, אנחנו בעולם של הסתרה והעלמה, אבל אנחנו כל מה צריכים להתבונן בזה, שיחות חברים, להתחזק בנקודה הזאת, להעריך ולהבין שתנועה אחת שלנו יכולה להפוך עולמות. מה שלא מלאכים ולא צדיקים בגן עדן יכולים לעשות, מה שאדם, פעולה של האדם היהודי. וכל זה למה? בגלל הקשיים. לא רק זה, כתוב הרבה בספרים הקדושים, שכל מעשה שאנחנו עושים בעולם הזה, אנחנו עולים איתו למעלה. ואנחנו נקבל שכר, תענוג, עושר, שמחה, אור אלוקי, נתייחד עם אור השכינה. השאלה היא פה שמתעוררת, לכמה זמן בעצם נעלה עם המצווה שעשינו בעולם הזה? לכמה זמן אנחנו נתענג במצווה הזאת שעשינו בעולם הזה? כתוב בספרים הקדושים דבר נורא, לאין סוף זמן, נצח נצחים. מה שהמחשבה האנושית לא יכולה אפילו לתפוס, מה זה אין סוף זמן? זה לא מיליארד שנה, זה לא אלף מיליארדים שנה, זה כל הזמן, זה נצחי כל פעולה שאנחנו עושים בעולם הזה. על כן הנקודה שלנו זה להתעורר ולראות ולהבין מה זה פעולה קטנה שאנחנו עושים בעולם הזה, לכאן היא עולה והיא מתקנת את כל העולמות ומעלה אותנו מעל כל הבריאה. רק נזכור, בעולם הזה לא מראים את זה לאדם. כל זה מראים לאדם אחרי 120 שנה. בעולם הזה לא מראים לאדם מה הוא פעל שהוא עשה בעולם הזה. נסיים את זה בסיפור. הסיפור די ידוע, ורב שלמה קרליבך היה נוהג לספר את הסיפור הזה. אנחנו מספרים עכשיו בקצרה את הסיפור בשביל פרט, שפרט מסוים שמובא בסוף הסיפור. הסיפור נקרא, זה סיפור אמיתי שהיה בקרקוב לפני בערך 400 שנה. הסיפור נקרא יוסלה קמצן קדוש. הסיפור היה שבקרקוב, בפולין, הייתה קהילה יהודית מאוד מסודרת, מאוד מאורגנת, מאוד מאוחדת. אז עוד היה את המושג של הגטו, שזה שכונה יהודית סגורה. לא שהם לא יצאו, יצאו, רק הם היו חיים בתוך חיים קהילתיים מאוד עשירים. גם היו תלמידי חכמים וגדולי תורה, וקהילת קרקוב הייתה קהילה לתפארת. בקהילה הזאת היה חי יהודי בשם יוסלה. ויוסלה היה אדם מאוד עמיד, מאוד עמיד, בבחינת עשיר, אדם עשיר, והוא גם היה אדם בעל דרך ארץ, מקבל כל אדם בחביבות ובנעימות, אבל ליוסלה היה בעיה אחת. יוסלה לא מוכן היה לתת פרוטה לצדקה. במשך עשרות שנים, גבאי צדקה, רבנים, גדולי תורה, אמרו לו, יוסלה, יש לך כסף. הקהילה, יש עניים בקהילה. כל המושג של עם ישראל זה עולם חסד ייבנה, זה לעזור אחד לשני. למה אתה כל כך מתעלם מהצורך של העניים, של צרכי הקהילה? היו צריכים לכתוב ספר תורה, לבנות בכנסת, לתת צדקה לעניים, לתת להם קמחא דפסחא,
מעולם יוסלה לא מוכן לתת פרוטה אחת לצדקה. כמובן שההתנהגות הזאת של יוסלה גרמה לשנאה מאוד גדולה כלפי יוסלה. באופן טבעי זה גרם לשנאה מאוד גדולה. אחרי שהגיע יום פקודתו של יוסלה, יוסלה נפטר מן העולם. החברה קדישה בקרקוב מרוב כעס ומרוב טינה כנגדו לא רצו לקבור אותו. ובמשך יומיים וחצי לא קברו את יוסלה. עד שהרב של קרקוב התערב בעניין ואמר, נכון, יש לנו סיבות מאוד מוצדקות, מאוד מאוד לחוס על יוסלה, אבל אנחנו צריכים לקיים את המצווה שלנו. יש לנו מצווה לקבור אדם יהודי בדרך כפי שהיהדות והתורה מלמדת אותנו, אנחנו חייבים לקיים את זה. זה המצווה שלנו. המשפט והדין של יוסלה, זה כבר יש בורא לעולם. עכשיו יוסלה כבר לא פה. כבר יוסלה נותן את הדין על כל המעשים שלו, על כל הקמצנות שלו. אז קיבלו את זה, ואחרי יומיים וחצי קברו את יוסלה. זה היה בתחילת השבוע. הגיע הרב של קרקוב מספר, הגיע יום חמישי ויום שישי, פתאום התחילו לנהור אליו עניי קרקוב, בבקשה שיעזור להם לקראת שבת. בראשון, שני, שלישי, הרב עוד עזר בכפי יכולתו, היה לו באמת קופה, הוא התחיל לעזור להם. אבל כשזה התחיל להיות עוד אחד, עוד אני ועוד אני, באים ומבקשים לנו עזרה לשבת, התחיל להתפלא הרב של קרקוב, לשאול את השאלה, מה קרה פה? איך זה יכול להיות? ואז הוא הלך, הוא שאל אותם, את העניים, הוא התחיל לשאול את העניים, למה אתם, כולכם דווקא השבוע באתם? הם סיפרו לו שהחנווני בחנות, תמיד כל שבוע היה לו, תמיד הוא היה נותן להם. הקצבים, תמיד היו נותנים להם בשר. המוכרי דגים, תמיד היו נותנים להם לשבת. השבוע הם לא נותנים. הרב של קרקוב קרא לכל הקצבים, קרא לכל המוכרי דגים, לכל החנבנים, שאל אתם, תגידו, מדוע אתם, מה יום מיומיים, מדוע אתם בעצם לא עוזרים לעניים? ואז הם גילו לו סוד, הם אמרו לו, תראה, כבוד הרב, אנחנו מצטערים להגיד לך, אבל היינו מושבעים ועומדים. הוא שאל אותם, על מה נשבעתם ועמדתם? יוסלה היה דואג לכל עניי קרקוב, כל שבוע דואג לכל צורכי השבת, לכל עניי קרקוב. הוא השביע אותנו שכל עוד הוא בעולם הזה, בחיים, אנחנו לא נגיד, לא נספר את זה לעולם. כשהרב שמע את זה, הוא הזדעזע, הוא הבין בעצם שיוסלה נקרא באמת קמצן קדוש. ואז בשבת בבוקר הרב אמר, מכיוון שאנחנו ביזינו צדיק כזה גדול, על כן אנחנו חייבים לעשות תענית. הוא גזר תענית על קרקוב, כל יהודי קרקוב, שביום ראשון כולם יתענו כדי לתקן את הדבר החמור, את הביזיון החמור שהם פגעו בכבודו של יוסלה ולא קברו אותו יומיים וחצי. כמובן שכל היהודים קיבלו את זה. אלא להפתעתם ביום ראשון בבוקר, הרב קם מוקדם, הגיע לבית כנסת והכריז אין צום ואין תענית. כולם שאלו את הרב, כבוד הרב, על מה ולמה? אנחנו מבינים על מה צריך להתענות, אנחנו מבינים למה לא צריך להתענות. אמר להם, אני אספר לכם. הלילה יוסלה בא אליי בחלום, וסיפר לי את כל מאורעותיו. ויוסלה אמר לי, אל תתענו, אני מבקש מכם, אל תתענו שפגעתם בכבודי. זה מה שעשיתם, זה מה שאני רציתי שיהיה. אני גרמתי לכם את זה, ואל תדאגו לכבודי, אין עליכם שום הקפדה ושום דין בשמיים. שאמר לו, הרב שאל את יוסלה, אמר לו, אבל יוסלה, אבל יומיים וחצי היית מוטל. הוא אמר, בביזיון, הוא אומר, לא הייתי מוטל בביזיון. אתה יודע מי הגיע אליי? הוא אמר, האבות הקדושים באו אליי. שבעת הרועים באו אליי. כל הצדיקים באו לקבל אותי. לא היה לי רגע אחד של צער. אל תדאגו, הכל בסדר. שהרב שמע שהוא יכול לשאול את יוסלה, אמר לו, יוסלה, אם אתה כבר הגעת ואתה כבר מספר לי זה, תספר לי איפה אתה בגן עדן ואיך זה להיות בגן עדן. אמר לו יוסלה, תדע לך, בגן עדן אני נמצא עם האבות הקדושים. להגיד לך מה זה גן עדן אני לא יכול. למה? כי גודל התענוגים הרוחניים שהנשמה מרגישה בגן עדן, האדם בעולם הזה לא יכול להבין את זה בשום פנים ואופן. על זה נאמר, לא ישיגוני משיגי הגוף. אי אפשר להבין את האור, את התענוג, את החיות, את השמחה שיש לאדם בגן עדן. אי אפשר להבין את זה, אמר לו יוסלה.
אבל יוסף להוסיף עוד משפט אחד, וסיפרנו את כל הסיפור בשביל המשפט הזה. אומר לו יוסף, לאמר לרב של קרקוב, ותדע לך, כשמגיע יום חמישי בלילה בגן עדן, אני מרגיש משהו חסר לי. מה חסר לי? ללכת לבתים של העניים ולהכניס להם מעטפה של כסף מתחת לדלת. אני אגיד לך, גן עדן זה אין סוף תענוג. זה אין לי בגן עדן. אין עניים בגן עדן. הדבר הזה, המשפט הזה שיוסף אמר לרב של קרקוב, וכל הסיפור הזה כתוב ביומן של חבר'ה קדישה של קרקוב, זה סיפור אמיתי עם כל הפרטים שלו. המשפט הזה שהוסיף יוסף זה בעצם משפט נורא מאוד. מה יוסף אומר? אני בגן עדן, אני עם האבות הקדושים. אני נמצא בתענוג הכי גדול שיכול להיות בבריאה. אבל תענוג של לעזור לעני בעולם הזה, אני לא יכול להשיג בגן עדן. זה כבר אין. זה כבר אין. מכאן למדנו מהסיפור הזה איזה חיזוק נורא למה שדיברנו קודם. מה הגודל המעלה של מצווה שאדם עושה בעולם הזה. ואילו היינו רואים את זה, מספיק ששנייה אחת אדם יראה. מספיק לנו שנייה אחת. כל החיים שלנו רק היינו רודפים אחרי זה. שהיינו מבינים בעצם שהתורה זה אין סוף, וכל העולמות, וכל הרוחניות. הכל רק נברא בשביל שיהודי בעולם הזה, בהעלמה, בהסתרה, בצמצום, ובכל הקשיים, בכל ההתמודדויות, ימסור את הנפש על כל פרט ופרט. יהיה רצון שנזכה. כתוב בפרשה, בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. אומרים חז"ל במדרש, מה זה ביום הזה באו למדבר סיני? זה היה בראש חודש סיוון, שבעה ימים לפני שעם ישראל קיבל את התורה. וממשיכה התורה ואומרת, וייסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר ויחן שם ישראל נגד ההר. רש"י מביא דיוק של חז"ל. כתוב, ויחנו במדבר, ואיכן שם ישראל נגד ההר. בהתחלה כתוב בלשון רבים, שעם ישראל חנו במדבר. ולאחר מכן, מיד, התורה ממשיכה ואומרת, ואיכן שם ישראל נגד ההר, בלשון יחיד, ואיכן, זה הכוונה, חנו. זה מתחיל ברבים, ונמשך, וממשיך הפסוק להגיד לנו את זה בלשון יחיד. רש"י מדייק את הדיוק הזה, על פי דברי חז"ל במחילתא, ואומר, מה זה ואיכן שם ישראל? ואיכן שם ישראל, הכוונה, כאיש אחד בלב אחד. פירוש הדבר, התוספת, ואיכן שם ישראל, זה לא בא להגיד על החניה, כי זה כבר נאמר לנו שתי מילים לפני זה. ויחנו במדבר. ואיכן שם ישראל נגד ההר, בא להוסיף ולהגיד, איך הם חנו? כאיש אחד בלב אחד. אומרים חז"ל במחילתא, שזה מדרש חז"ל, אומרים חז"ל, כל שאר החניות תמיד היה תרומות, מחלוקות. בהר סיני, שבעה ימים לפני קבלת תורה, התעורר אור גדול מאוד בלבבות עם ישראל, לא היה מחלוקות בעם ישראל. כולם אהבו, קיבלו, אחד את השני, התרפתה האהבה והאחווה, השלום והרעות בעם ישראל. בספרים הקדושים כתוב, מדוע זה קרה, זה היה סייעתא דשמיא, כי בגלל שעם ישראל היה אמור, זה היה הכנה, והחניה לקראת מתן תורה, שהתקיים שבעה ימים אחרי זה, מכיוון שעם ישראל היה צריך להכין את עצמו לקבלת התורה, אי אפשר לקבל את התורה בלי אחדות של עם ישראל. כל הישועות, כל הגאולות, כל הקבלת התורה של עם ישראל, זה הכל תלוי בנקודה הזאת. זה הנקודה, יש כמובן עוד דברים שאנחנו צריכים להכין את עצמנו, אבל היסוד של הכל זה, ואיכן שם ישראל נגד ההר. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מקפיד אצלנו על הנקודה של אהבת ישראל, אהבת חינם. כמובן שמתעוררת השאלה, מה אנחנו יכולים לעשות? בפרט שלצערנו הרב, בדור הזה אנחנו רואים את ריבוי המחלוקות, הלשון הרע, הדיבורים הכל כך קשים אחד על השני, שלמעשה זה בדבר הכי בעייתי בעם ישראל. זה יותר בעיה אצל הקדוש ברוך הוא מכל הדברים האחרים, אפילו שיש עבירות חלילה ויש תומה והכל הכל, יותר קשה בעיני הקדוש ברוך הוא המצב שלנו, זה בעניין של המחלוקות והשנאה והלשון הרע שיש בעם ישראל. לכאורה נשאל את השאלה, למה זה יותר קשה? או מאיפה אנחנו יודעים שזה יותר קשה אצל הקדוש ברוך הוא? חז"ל ישבו והתבוננו
מדוע נחרב בית המקדש השני לפני 1953 שנה? מדוע נחרב בית המקדש? אומרים חז"ל, בגלל שנאת חינם. כל חורבן הבית, לא היה, לא בגלל עבירות, לא בגלל טומאה, לא בגלל עבודה זרה, לא בגלל גילוי עריות. אומרים חז"ל, רק בגלל שנאת חינם חרב הבית. אם לא הייתה שנאת חינם, לא היה נחרב בית המקדש השני. מכאן אנחנו רואים את גודל החשיבות אצל הקדוש ברוך הוא בעבודה שלנו בעניין של האחדות ואהבת ישראל. כמובן שהרבה פעמים שאנחנו שומעים את זה, קוראים על זה, מיד מתעורר את השאלה, ואם אני אתחזק, אבל מה קורה בעם ישראל? אנחנו רואים לצערנו הרב כל כך הרבה ריבוי המחלוקות וכן הלאה. העניין הוא שאנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא צריכים לחשוב מה אנחנו יכולים לפעול בשביל כלל ישראל. אנחנו קודם כל צריכים לתקן את עצמנו. כל אדם, האדם נקרא עולם קטן, כל אדם קודם כל צריך לתקן את עצמו. לכן השאלה שנשאלת פה, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לחזק את הנקודה הזאת של אחדות, אהבה, להתרחק מהשנאה ומהמחלוקות. ונזכור, אנחנו לא שואלים כרגע את השאלה מה לעשות בשביל כלל ישראל, אלא אנחנו שואלים את השאלה קודם כל מה אנחנו נעשה כל אחד בפני עצמו. מדוע? כי עד שאדם לא יתקן בתוכו את השנאת חינם והמחלוקת, הוא ודאי ודאי שלא יכול לדעת מה צריך לעשות בשביל הכלל. לכן כשאדם זוכה לתקן את בתוכו את הנקודה הזאת, את הבעיה הזאת, ממילא הנשמה של האדם כבר והלב של האדם כבר מאיר את זה לכלל ישראל. ואדרבה, אנחנו צריכים לעסוק בפרטות שלנו, וזה כבר גם ייתן לנו עצות וכלים ויכולות לעסוק לעזור בתיקון הכלל. אבל אי אפשר לעסוק בתיקון הכלל קודם שאנחנו עוסקים בתיקון הפרטי שלנו. לכן השאלה שנשאלת, כיצד אנחנו יכולים לעסוק בתיקון שלנו? מה שהפרשה מספרת לנו, ויחן שם ישראל נגד ההר, שזה היה בראש חודש סיוון, זה היה אור אלוקי, שפע אלוקי, שכינה ירדה על עם ישראל, וברגע שהשכינה יורדת על עם ישראל, מתבטלים כל המחלוקות, כל השנאה, כל ההקפדות, כל הכעסים, הכל מתבטל מיד. אבל אנחנו כרגע, אנחנו צריכים לעבוד על זה. אצלנו כרגע, אנחנו בעזרת השם מקווים מאוד שאנחנו ממש לפני הגאולה שאנחנו מייחלים, מצפים לה כבר 2000 שנה. אבל מה אנחנו יכולים לפעול ולעשות? רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. יש תורה בליקוטי מהר"ן, תורה רשפי ב' שנקראת הזמרה לאלוקי בעודי, תורה מאוד ידועה. ועל התורה הזאת, זו התורה היחידה שרבנו אמר, עם התורה הזאת צריך ללכת עד ביאת משיח צדקנו. פירוש הדבר שרבנו הדגיש את הנקודה של החשיבות של מה שנאמר בתורה הזאת, בבחינות מסוימות אנחנו רואים שרבנו יחשיב את זה יותר מכל שאר התורות בליקוטי מהר"ן. ומה התורה אומרת? התורה אומרת, בתורה רשפי ב' בליקוטי מהר"ן, התורה אומרת שאנחנו צריכים להתרגל לשים משקפיים חדשות. התורה הזאת זה בעצם תורה, זה תורה של, שנקרא מדע האופטיקה. זה לכל אדם, לא משנה אם הוא קצר ראייה, רחוק ראייה, לא משנה. כל אדם צריך לשים משקפיים חדשות על העיניים. מה עם המשקפיים החדשות? אומר רבנו, איך להסתכל על המציאות שלנו, איך להסתכל על העולם בכללות ועל כל אחד בפרט. רבנו מחלק את זה לשלוש נקודות. אומר רבנו, דבר ראשון צריך להסתכל על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לא תמיד אנחנו מבינים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הרבה פעמים יש לנו קושיות, יש לנו קשיים עם זה. אומר רבנו, תחפש את הטוב הגנוז בכל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה. מדוע? כי כל מן דעביד רחמנא לטב עביד. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. אלו דברי רבי עקיבא בגמרא. כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. אנחנו לא תמיד רואים את זה, לא תמיד מרגישים את זה. עלינו מוטל לחפש את הטוב שבהנהגה של הקדוש ברוך הוא. משאלת השאלה, האם הכל לטובה או
80% לטובה, אולי 95% לטובה, אבל יש כמה דברים שלא נראה כל כך שהם לטובה. אמר לנו רבי עקיבא, כל מה שהשם עושה הכל לטובה, 100% הכל לטובה. בין אם זה נעים לנו, בין אם זה לא נעים לנו. בין אם עלינו, בין אם ירדנו. בין אם הצלחנו, בין אם נכשלנו. הכל מאת השם והכל לטובה. זה העבודה שכל ימי חיינו. לחפש תמיד ולדעת, ואם לא הצלחנו להבין למה זה לטובה, אז להאמין שזה לטובה. זה יסוד ראשון שרבנו אומר בתורה ר' ב'. נקודה שנייה, אומר רבנו, לחפש את הנקודה הטובה בכל יהודי. בכל יהודי יש ודאי נקודה טובה. אפילו אם האדם רחוק מהאמת, רחוק מהטוב, מתנהג לא בסדר, וגם פוגע באחרים בתוך המהלך שלו, במציאות שלו. עם כל זה, רבנו אומר, זה לא שעכשיו אנחנו מסתירים, מעלימים, מכחישים שיש בו דברים לא טובים. לא, יש בו דברים לא טובים. אם אדם כעסן, אם אדם לא ישר בעניין הממון, אם אדם רודף אחרי הכבוד, ודאי שזה לא בסדר. רבנו אומר, אל תתעלם מזה. זה לא זה מה שרבנו אומר. רבנו אומר, מה שלא בסדר, לא בסדר. אבל רבנו אומר, אבל בכל יהודי יש דבר טוב. תכונה, מידה, מעשה, רצון. אין יהודי שאין בו נקודה טובה. אומר רבנו, רבנו אומר יסוד מאוד גדול. תחפש את הטוב שיש בכל יהודי. ותשים את הדגש, את ההתבוננות שלך דווקא בדבר הטוב. זה לא שאנחנו מתעלמים שיש לו דברים לא טובים, אלא אנחנו משתדלים לחפש את הטוב שיש באותו יהודי. אומר רבנו יסוד מאוד גדול. על ידי שאנחנו מסתכלים בטוב שיש בכל יהודי, על ידי הראייה הזאת, רק המחשבה וההתבוננות שלנו, אנחנו מעלים אותו מקו חובה לקו זכות. מה הכוונה? מעלים אותו מקף חובה לקף זכות. אומר רבנו דבר נורא מאוד. הוא אומר, דע לך, שעל ידי ההסתכלות החיובית שלנו, אחד על השני, בשמיים דנים אותנו לקף זכות. ואדם יכול לצאת ממידת הדין על ידי הראייה החיובית. ולא רק את עצמו, גם אחרים להוציא מקף חובה ולהעלות אותם לקף זכות, על ידי שאנחנו מסתכלים בנקודות הטובות שיש באדם אחר. במשך שנים רבות היה לי קצת קשה איך זה מתקיים הדבר הזה. אני בדרך כלל מאמין לרבנו, אני לא מתווכח עם רבנו, אבל לא הבנתי איך הדבר מתקיים. לפני שנה בערך ראיתי סיפור שמובא בגמרא. הגמרא מספרת על אחד מחכמי הגמרא, שמו רבא בר שילא. אומרת הגמרא במסכת חגיגה שיום אחד רבא בר שילא פגש את אליהו הנביא. היה מצוי אצל חכמי הגמרא שהם פגשו את אליהו הנביא. ורבא בר שילא שאל את אליהו הנביא, שאל אותו שאלה. אמר לו, כבודו, יכול לספר לי מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו בשמיים? אמר לו אליהו הנביא, כן. אמר לו, הקדוש ברוך הוא אומר עכשיו דברי תורה בשם חכמים. אומר, רבי יהודה אומר כך וכך, רבי שמעון בר יוחאי אומר כך וכך. אבל אומר, מוסיף ואומר לו אליהו הנביא לרבא בר שילא, אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. רבא בר שילא מאוד התפלא, רבי מאיר, גדול החכמים והצדיקים, למה הוא לא רוצה להגיד? הוא שאל אותו, למה הוא לא רוצה להגיד תורה בשמו? אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אמר לו, הקדוש ברוך הוא כביכול מקפיד על רבי מאיר. מה הוא מקפיד עליו? אומר שאחרי שהיה חכם בשם אלישע בן נבויה, והוא התפקר, רבי מאיר המשיך ללמוד תורה מפי אלישע בן נבויה. מכיוון שהוא למד תורה מאלישע בן נבויה אחרי שהוא התפקר, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשמו. מאוד התפלא, רבא בר שילא מאוד התפלא על זה, ואמר לאליהו הנביא, אבל אתה יודע, נכון שרבי מאיר המשיך ללמוד תורה מפי אלישע בן נבויה אחרי שהוא התפקר וירד מהדרך, אבל רבי מאיר היה מספיק חכם לברר את הטוב שיש בתורה של אלישע בן נבויה, ואת הפסולת לדחות לצדדים. הוא ידע להרחיק את הפסולת. רבי מאיר היה מספיק חכם לעשות את העבודה הזאת. ועל זה נאמר, רבי מאיר, רימון מצא, תוכו אכל וקליפתו זרק. ועל זה נאמר שהוא ידע לברר את הטוב שיש בתורה של אלישע בן נבויה, גם אחרי שהוא התפקר. אמר לו אליהו הנביא, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו בשמיים? מתחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. ואומר, והקדוש ברוך הוא אומר, רבי מאיר אומר, והתחיל להגיד דברי תורה בשמו. זה הסיפור שמובא בגמרא. למדנו מהסיפור הזה דבר נורא מאוד. רבא בר שילא לימד זכות על רבי מאיר, ואמר, אותה הקפדה שיש, למה הוא למד תורה? לכאורה, זה לא הקפדה צודקת.
אמר לו אליהו הנביא, עכשיו הקדוש ברוך הוא קיים את, אתה עכשיו אמרת את זה, ועכשיו הקדוש ברוך הוא התחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. פירוש הדבר, לימוד הזכות שלך על רבי מאיר, לא עלה לאיזה ועדת חקירה או בדיקה בשמיים. הקדוש ברוך הוא עכשיו התחיל להשתמש בדבר הזה. שואלים המפרשים שאלה גדולה מאוד על הדבר הזה. אם זה אמת, וזה שזה אמת, כי הוא לימד עליו לימוד זכות אמיתי, זה יתקבל. אם רבי מאיר ידע לברר את זה, למה הקדוש ברוך הוא לא לימד את הזכות הזאת על רבי מאיר? וכי הקדוש ברוך הוא לא יודע את מה שרבא בר שילה יודע. הרי הוא יודע הכל, בוודאי שהוא יודע את הכל. למה הוא לא לימד את התורה הזאת? אומרים מפרשי הגמרא דבר נורא מאוד. ודאי שהקדוש ברוך הוא יודע את לימוד הזכות על כל יהודי, מבריאת העולם ועד הרגע הזה ועד ביאת משיח צדקנו. הקדוש ברוך הוא יודע ללמד זכות על כל יהודי. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני שיתפתי אתכם, את עם ישראל ואת האדם היהודי, אתם שותפים איתי בהנהגת העולם. יש דברים שאני כביכול הגבלתי את עצמי. למה הקדוש ברוך הוא הגביל את עצמו? כי הוא רוצה שאנחנו נעשה את העבודה הזאת. והקדוש ברוך הוא יש לו את כל הלימוד זכות על כל יהודי. אבל מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו? אני רוצה שאתם תלמדו זכות. ברגע שאתם תלמדו זכות פה בעולם הזה, מיד אני משתמש בדבר הזה למעלה. אין יהודי בעולם שאין עליו לימוד זכות. אין יהודי שאין לו נקודה טובה. הסיבה היא, כי לכל יהודי יש נשמה אלוקית. נכון, יש מידות, זה נקרא מלבושי הנפש. יש הרבה דברים לא טובים בכל אחד מאיתנו ובכל יהודי, כי אנחנו פה בעולם הזה עם יצרה ונפש בהמית מאוד חזקה ועוצמתית. אבל פה רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. לך תחפש בכל יהודי את הנקודה הטובה שלו. ואם אתה תחפש את זה, אתה תראה שאין יהודי אחד שאין לו נקודה טובה. ויתר על כן, כתוב בספרים הקדושים דבר נורא. ולפעמים הקדוש ברוך הוא מוריד בן אדם לעולם הזה, לניסיונות, לקשיים, להסתרות, לתאוות ולמידות. וכל זה מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, כדי שדווקא בחשיכה הגדולה הזאת יתגלה איזה ניצוץ ואיזה נקודה, איזה יעלום שיש בתוך הנשמה שלו, והקדוש ברוך הוא הופך את העולמות על הדבר הזה. על נקודה אחת טובה שיש באדם יהודי, אנחנו לא יכולים לשער מה יכול לפעול. חז"ל אומרים, למה זכו ישראל להיגאל ממצרים? על שלושה דברים, לא שינו את שמם, לבושם ולשונם. לא, שינו שלושה דברים, שמם, לבושם ולשונם. זה הכל, על זה זכו עם ישראל. זאת אומרת, ראובן המשיך לקרוא לעצמו ראובן, לא לקח לו איזה שם מצרי, הבגדים, הקפידו על הבגדים, והמשיכו לדבר בלשון הקודש. לפני כ-12 שנה, שמעתי סיפור מידי טוב שלי, שבדידו הווה עובדה, זה סיפור שלו, הוא סיפר לי סיפור שחידד מה זה נקודה טובה אצל יהודי. הוא סיפר לי, הם עלו לפני הרבה שנים, הידיד שלי יהודי לא צעיר, לפני הרבה שנים הוא היה נער קטן בין 11-12, הם עלו מחול, מאחד מהמדינות הקומוניסטיות, הם היו שם. אבא של הידיד שלי היה סגן שר הכלכלה באותה מדינה, אדם מאוד מאוד מוכשר, והיה מוח חריף, והוא הצליח לטפס במעלות. הידיד שלי סיפר לי, כל הסיפור הזה שמעתי בשעה שבאתי לנחם אותו, שהוא ישב שבעה על האבא שלו. וסיפר לי הידיד שאבא שלו היה אדם מאוד מאוד כישרוני, וזכה להגיע למשרד שר הכלכלה באותה מדינה. עברו שנים, לא זוכר כמה, 4-5 שנים הוא היה סגן שר הכלכלה, מאוד הצליח בזה, פנו אליו מממשלת אותה מדינה ואמרו לו, אנחנו רוצים שאתה תהיה שר הכלכלה. אתה מאוד מוכשר, אנחנו רוצים שאתה תהיה שר הכלכלה. ויש לציין, אומר לי, המשפחה שלנו כבר כמה דורות, לא היה לנו אפילו שמץ של יהדות בבית. זאת אומרת, אנחנו חיינו כמו גויים גמורים בכל המציאות שלנו. הם אמרו לו, אנחנו רוצים שאתה תהיה שר הכלכלה. אבל יש לנו בקשה אחת. השם שלך, שם המשפחה שלך, הוא בעל צליל יהודי. לא מתאים לנו שיהיה לנו שר בממשלה שהשם שלו זה בצליל יהודי. וכל מה שאנחנו מבקשים ממך, לא אכפת לנו. תהיה יהודי, תהיה נוצרי, זה לא משנה לנו. רק אנחנו מבקשים לך דבר אחד, תשנה את השם שלך. הוא אומר, אבא שלי הרגיש
משום מה קשה לו לשנות את השם שלו. מה ביקשו ממנו? הוא לא, אין לו שום קשר עם היהדות, לא שומרים שבת, לא אוכלים כשר, לא חיים בשום גוון ואיזשהו רמז ליהדות. מה ביקשו ממך בסך הכל? אתה כבר בן גובך עובר על כל התורה, אתה אפילו לא יודע מה זה התורה, אתה לא יודע אפילו מה זה יהדות. ביקשו ממך לשנות את השם. סיפר לי, אז הוא אומר, אני הייתי ילד קטן, בן 10, וכשאבא שלי בא הביתה, אבא שלי בא ואמר לי, אמא שלי, אני מרגיש שאני לא יכול לשנות את השם הזה. לא יודע, קשה לי לשנות את השם הזה. אומר, אמא שלי, אהבה, חיבדה את אבא שלי, אמרה לו, מה שאתה תחליט, אני איתך. הוא חזר אליהם ואמר להם, אני מוכן להיות שר הכלכלה, אני לא יכול לשנות את השם שלי. היה מסע ומתן, הם מאוד כעסו עליו. הם אמרו לו, מה, בשביל דבר כזה, אתה לא מוכן לקבל את החשיבות הזאת? הוא אמר להם, לא, אני לא יכול לקבל, לא יכול להיות זה, אני לא יכול לשנות את השם שלי. הבן של האבא סיפר לי, שבמשך שנים הוא שאל אותו, אבא, למה לא שינית את השם? הוא אומר, אני לא יודע למה לא שינית את השם. לא יכולתי לשנות את השם שלי. מה קרה? בגלל שהוא התעקש, הם פיתרו אותו מהממשלה. לא רק זה, כל עבודה שהוא ניסה אחר כך לחפש ולמצוא, והוא היה אדם מאוד מאוד כישרוני, הם שמו לו רגליים, עד שבלית ברירה, פשוט אנוסים. האנוסים היו לעזוב את אותה מדינה ועלו לארץ. עלו לארץ, כי פה זה המקום של היהודים, אז הם עלו. אומר, עלינו לארץ, זה היה שנה בארץ, שנה וחצי אחרי שכל המעשה הזה, אז הידיד שלי היה בן 12, אומר, עלינו לארץ, חיינו פה רחוקים מכל איזושהי נקודה של יהדות ושל תורה, ככה חיינו. הוא אמר, ואני אחרי הצבא, היה לו תפקיד, לידיד שלי היה תפקיד מאוד בכיר בצבא, עם משפחה, אנשים מאוד מוכשרים, היה לו תפקיד מאוד בכיר בצבא, במשרד הביטחון. אומר, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עזר, קיבלתי את הניצוץ, חזרתי בתשובה, הקים משפחה חרדית, ברוך השם יש להם 11 ילדים, דרך אגב, שכחתי להגיד שהוא בן יחיד להורים. הילדים שלו כבר התחתנו, כולם משפחות של בני תורה, אברכים, תלמידי חכמים. האבא נפטר מן העולם שכל הצאצאים שלו, כולם שומרי תורה ומצוות. שיש לו בנים ונכדים, ובנות ונכדות, שהם נשואות לאברכים, ויש לו בנים ונכדים שרק לומדים תורה, הוא זכה לעזוב את העולם הזה, שכל המשפחה שלו, כולם, בלי יוצא מן הכלל, כולם שומרי תורה ומצוות, וחלקם ממש בני תורה ותלמידי חכמים. שהידיד שלי סיפר לי את הסיפור הזה, זה היה בזמן שהוא ישב שבעה על אביו, אמרנו, מה היה לאבא? מה היה לאבא? ניצוץ אחד. ניצוץ אחד שלא היה יכול, הוא מעולם לא יכל להסביר בעצם, למה הוא לא מוכן לשנות את השם? הפסיד את בעצם להיות ברומו של עולם. עשיר, מכובד, שר בממשלה. מה בן אדם בעולם הזה, שאין לו קשר עם תורה ומצוות, יכול לרצות יותר מזה? הכל יש לו. אילו היה מסכים לשנות את השם, לא היה נשאר אחריו, הידיד שלי אמר לי, ודאי שבפשטות, בדרך שחיינו אז, ודאי שאני הייתי מתחתן עם גויה, זה היה המציאות שלנו. לא היה נשאר לו צאצא אחד יהודי, לאבא הזה. ועכשיו, בהקשנות הזאת, הוא זכה שכל הצאצאים שלו כולם שומרים תורה ומצוות. אם אנחנו מתבוננים בזה, הערך של המעלה הזאת זה ניצוץ אחד. נקודה אחת טובה שיש באדם הזה, מה הוליד ומה גרם. זה מה שרבנו אומר. ברגע שאנחנו נלמד להסתכל על הנקודות הטובות שיש בכל אחד, זה יסוד כל היסודות. של למעשה תיקון עם ישראל, תיקון העולם ותיקון הבריאה, ולקרב את הגאולה. ללמוד, להסתכל על כל אחד ואחד בעין טובה, בלימוד זכות, אין דבר יותר גדול מזה. זה בבחינת העשה טוב. אסור מרע זה הנקודה של המחלוקת ולשון הרע. כמה אנחנו צריכים להתרחק מלדבר על מישהו אחר, דברים לא טובים, בין אם מכירים, בין אם לא מכירים. מה אכפת לנו? למה אנחנו צריכים להרבות? כביכול יש לנו איזו מצווה שנקבל על השכר לדבר דברים לא טובים על מישהו אחר. נהפוך הוא. צריך או ללמוד הלכות לשון הרע, או מי שלא יכול ללמוד לשון הרע, יש עצה אחרת. לא לדבר בכלל דבר רע על אף אחד.
אלא אם כן יש אונס גדול, הכרח גדול כדי להציל משהו, בסדר, יש מקרים שמותר להגיד, אבל רוב הדיבורים, 99% מהדיבורים, זה דיבורים מיותרים, סתם פטפוט, כמו שהציפורים מצפצפות, מפטפטים על זה, מפטפטים על זה. כמה אנחנו צריכים להשתדל ולהתרחק מזה? השתי העבודות האלה, של להסתכל בעין טובה, ללמוד לראות את הנקודה היהודית בכל יהודי. אתה רואה אדם רחוק, אתה לא יכול לדעת הנקודה הטובה שלו. אתה לא יכול לדעת הנקודה הטובה שלו, מה תוליד. מי יודע אם לא עולמות, מי יודע אם הוא לא יזכה לגן עדן בזכות הנקודה הטובה, הנקודה הטובה הזאת. וזה עיקר עבודתנו עכשיו בדור שלנו. עיקר העבודה שלנו לזכות להגיע ואיכן שם ישראל נגד ההר, לזכות ללכת עם הנקודה של להסתכל בעין טובה על כל יהודי ולהבין שהרבה מהטעויות, מהשטויות, אפילו דברים לא טובים שאדם עושה, כמה לימוד זכות יש, כמה אונס יש בדבר הזה. יהיה רצון שנזכה לזה.